פעם בתל אביב, היה איזה יהודי אחד, יחצן, אחראי על מסיבות, ואדם מאוד, מאוד מוכר. הוא בא לפה לאשקלון לשבת, התארח אצל חבר, והחבר הזה כנראה היה רגיל לבוא לשיעורים שלנו בנאות אשקלון, לפני 9 שנים, בשבת, היו באים שם איזה 200-300 בני נוער, כל שבת. אנשים ככה מגיל 18, עד גיל 30 ככה לערך. הוא הביא אותו, והוא שמע אותנו דורש, ובאמצע הדרשה הוא הרים את היד. זה לא דרשה עם שאלות, זה רק דרשה הולכים הבית, אבל לא משנה, הוא הרים את היד. הרים, תראו לו, מה רוצה? התחיל לשאול שאלות, שמה, כבוד הרב א' וב' וג', ראיתי שמציק לו הרבה דברים. אמרתי לו, תשאל מה שאתה רוצה. שאל, עניתי לו. שאל, עוד עניתי לו. בסוף הגענו לאיזה נקודה מסוימת שהוא לא הסכים איתה, והיה כזה ויכוח ביני ובין הבן אדם הזה. ויכוח ככה, אתה יודע, רציני. מפה לשם, הוא אמר כך, אני אמרתי כך, וכולי, אמרתי, תשמע, אתה אומר דברים שאתה מרגיש בלב, אני אומר לך דברים שכתובים. זה ההבדלים בינינו. אי אפשר לחיות על פי אינטואיציות ועל פי הרגשות הלב. מה כתוב אחי אנחנו עושים? אין לך איזה ספר אחר שיכול להכריש את הספר שלי, קיצורו של עניין. התורה הקדושה זה השם נתן. לא, אבל תשמע, א', ב' וג' לדעת, הוא טען כמה וכמה טענות. שאלתי אותו שאלה אני. אמרתי למה אתה שאלת אותי שעה שאלות. אני יכול לשאול שאלה אותך? אמר לי כן. למדתי אותה יחצן של מסיבות? אמר לי כן. כמה זמן? 5 שנים. חזק וברוך. באיזה מקומות? אמר לי מועדונים בתל אביב ברמת גן. מקומות רציניים. אמרתי לו יופי. שאלתי לך שאלה. אתה נהנה? אמר לי מה זה נהנה? עבר לך על הזמן. אתה מרוויח כסף? כן. אני עבדתי בזה 9 שנים, יודע מה זה. אתה מרוויח כסף? כן. ואיך הבחורות? חבל על הזמן. איך זה? הכל טוב. אתה בסלב? כן. יופי. אתה חבל על הזמן, הקיצר. תעלי לי, אמרתי לו, אתה. כמה יום בעלי תשובה יש, אתה יודע? אמר לי, אני יודע, יש למעלה ממיליון איש. בתוכם יש גם יחצנים כמוך? אמר לי, כן. גם אני הייתי יחצן, אמרתי לו. איך יכול להיות, שאלתי אותו, שבן אדם נורמלי, אני נורמלי, אמר לי, אתה הכי נורמלי בעולם. אמרתי לו, טוב, בוא נתקדם. איך בן אדם נורמלי, שלא חסר לו כלום, עזב עכשיו גיהנום גן עדן עניינים, יעזוב את כל חיי הבוהמה מאחריו, הכל. נשים, כבוד, כסף, בלגן, סמים, אלכוהול, כל מה שאתה אדם נהנה ואתה נהנה, אמר לי, בטח אני נהנה, וייכנס לישיבה, בוא תענה לי על זה. בוא נחשוב ביחד. ויפתח גמרא, שזה ספר, אמרתי לו, הכי מעצבן שיכול להיות, עם כתב כזה קטן, וכתב רש"י כזה קטן, וזה קשה מאוד להבין את זה, וישב בישיבה, מהבוקר, עד הערב, יום יום, ראשון שני שלישי, בשבת, בחגים, בכל המועד, אסור להסתכל על נשים, אסור לחוץ להם ידיים, אסור לשמוע לשון הרע, אסור לעשות לצנות, אסור משחק כדורגל, כמעט הכל אסור. והוא יושב שם בתוך הישיבה, אמרתי לו, לא שנתיים שלוש, 10, 15, 20. ותמיד מרוח לו על הפנים החיוך והאור. שאל אותו, מה קורה איתך, ישתבח ויתעלה שמולד. אתה, אמרתי, בתור יחצן, תסביר לי את זה. מה תגיד? שאנחנו פוחדים מגיהנום? למה מה אנחנו בישראל סלנט? כמה את פחד מגיהנום? הלוואי והייתי פוחד מגיהנום. מי רצון שהשם יזכה אותי להיות ירד שם ופחד מגיהנום? פוחד? מה פוחד? נקודה. מה אתה פוחד מגיהנום? אם אתם פוחדים באמת מגיהנום והייתם מאמינים בין שהשם דן ושופט באמת, אף אחד פה לא יעשה סנטימטר. מה זאת אומרת? קשה לנו עם הקטע של יראת שמיים. תסביר לי אתה, אמרתי לו, אדון מיקו. יעקב, אני עשה את עצמו מיקו. מיקו, מיקי, אמרתי לו. אתה יכול להסביר? ואני, מה סורת? מה פירוש? אמרתי לו, קח אותי. אני יושב 20 שנה, אמרתי לו. בישיבה הסטנדר. לפעמים אותו ספר, כמו מסכת שבת, 4-5 שנים. על אותו ספר. מהבוקר עד הערב. 10 שעות. במשך כל היום. רבי חיים, מה קורה? חיוך, השתבח שמולד, אור, עצום. אתה יכול להסביר לי איך זה עובד? תסביר אתה, אמרתי לו. אתה יכול להיות לאותו מועדון. חצי שנה אמר לי, מה פתאום? חודש, חודשיים, חליפי מקום. איך הבגדים? חודש, חודשיים, מחליפים בגד. איך הנעליים? חודש, חודשיים, קונה נעליים חדשות. לא נקראו, למה אתה מחליף? צריך להתחדש. אדם יהיו לו קצת כסף, כל שנתיים אותו חדש. למה? יצא דגם חדש, זה התחדש. איך יכול להיות אברך פשוט, שחור לבן, טלוויזיה שחור לבן, בלי צבעים, יושב על אותו ספר, באותו מקום, 20 שנה, תסביר. אני נורמלי? אמר לי, זה אחלה נורמלי. תראה כמה נורמלים כאלו יש? מאחריי מיליון. אתה יכול להסביר? הוא לא יכול להסביר. אמרתי לו, תראה, אתה חיית שקר. השקר חייב את כל הצבעים. השקר, אין לו רגליים, הוא לא יכול לעמוד. לכן בחוץ היצר הרע ממציא כל סוגי המכוניות.
כל סוגי הבחורות. כל סוגי הצבעים בשיער, גברת. יש בלונדיני, יש בלונד כך, יש בלונד חציל, יש חציל שחור, יש שחור סגול, יש סגול ירוק, ירוק עם פצפוצים. הכל סוגי הצבעים יש בחוץ. למה? כי זה השקר. איך אני אתפוס אותך? מפרסומת לפרסומת, ככה אני טחנתי אותך 70 שנה, גבר. אתה לא שם לב מה קורה איתך בכלל. איך אני תוכן אותך? איך יצא המושך את כולם בחוץ למגנט שלו? איך? יש לו מכשיר נקרא אתם בלוויזיה, יש את האייפונים, דרך זה הוא כל היום שדר עליך. זורק, זורק. אתה רוצה הלוואה, מימון ישיר, תא, קבל מפה, בחורה, טייר, בעיה טיירס, קנה את הצמיגים, קנה את השעונים, יש שעון כזה, שעון כזה, שעון זהב, שעון פלטים, שעון זה... יא חביבי! שגעת! ואתה בשגעת, עברה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. התורה הקדושה, שחור לבן. אותם אותיות, אותו ספר. עומד פה בקרן זווית, ממתין. הבחוץ מה? הכל מתחלף. סוגי הבתים. אפילו הבתים, תראה איך הם משתנים. רצפות, יש 200 סוגי רצפות היום לבית. צריך להיות בית, אתה נהיה משוגע. אתה עושה אותך עכשיו, אשתך אומרת לך, תעשה לי, נו, מטבח חדש. אתה אומר, שיש, אתה עושה פה שיש. אתה יכול להיגנב. החרסינות, אתה יכול להיגנב. אתה לקנות נעליים, נייק, ספורט, נוחות. אתה נכנס לחנות, אתה מקבל בעלה. הנעליים בולעות אותך. אתה רואה טורים של נעליים. ניו בלנס, אתה נכנס. שחורים, אפורים, ירוקים, צהובים, גבוהים. אתה אומר, באתי לקנות נעליים, לא באתי להשתגע. אתה בא לקנות נעליים, אתה בא לקניון, אתה צריך איתך פסיכיאטר ופסיכולוג לפני. אם לא, אתה יוצא מטורף, תגיד לי שזה לא כך. זה ככה או לא ככה? זה ככה. למה זה ככה? אמרתי לאותו יחצן. כי זה השקר. השקר הוא גורניש, אין בו כלום, הוא אפס. הוא חייב לתפוס אותך במשהו. איך הוא תופס אותך? בצבעים.